שלום חברים וברוכים הבאים לשיעור נוסף בסימולטור FSX Steam Edition. אני אלי כהן, מיסטר מדיה, וכמו שאתם רואים זה הסטירמן האגדי שלי משנת 1937 בערך, והיום אני רוצה ללמד איך לבנות נתיב טיסה. במציאות לא בונים את נתיב הטיסה דרך הסימולטור, אלא דרך המסך של ה-FMC Flight Manager Computer. פה זה הרבה יותר קל להיכנס לסימולטור, לפלייט פלנר, ואנחנו עכשיו מיד נראה איך בונים מסלול טיסה, נתיב טיסה. אז בואו אנחנו ניכנס לפלייט פלנר, ואנחנו בוחרים קודם כל departure location, מאיפה אנחנו ממריאים. בואו נאמר שאנחנו רוצים לעבור את כל ארץ ישראל לאורכה, מקריית שמונה ועד אילת, ולטוס מעל כל שדות התעופה או רוב שדות התעופה בארץ. לשם כך נלחץ פה על select, ואנחנו נצא מלימה לימה קילו סיירה, קריית שמונה. אנחנו לא יוצאים מאקטיב רנווי, אלא מהחנייה. אנחנו ניקח את הרמפה הקטנה. נלחץ על אוקיי. ואנחנו רוצים לנחות באילת, אוקיי? אז אני אלחץ פה על סלקט, ואני אנחת בלימה לימה אקו טנגו. אילת. עכשיו אני צריך לבחור אם אני רוצה לטוס IFR או VFR. במקרה הזה, בסטירמן, אני לא יכול להזיז את החלון, בסטירמן שמתחת, אין לי אפשרות לטוס IFR, כי אין לו בכלל עזרי ניווט, אין לו אפילו אופק מלאכותי, ולכן זה יהיה VFR, מה שאומר שאני אנווט את המטוס באופן ידני, לפי מסך ה-GPS. במטוס אחר שיש לו טייס אוטומטי, אפשר יהיה כמובן לטוס IFR, והטייס האוטומטי ינהל על הנתיב. אז בואו אנחנו נעשה טיסת VFR, אוקיי? פשוט אנחנו נבנה את הנתיב באופן כזה שיהיה לנו נתיב קל מאוד לטוס לפי ה-GPS. יש לנו כאן עוד ארבע אפשרויות נוספות. יש לנו כאן Direct GPS, כלומר ישירות, קו ישיר מקריית שמונה לאילת. יש לנו Low Altitude Airways, זה בדרך כלל לנתיבים יותר ארוכים, לדוגמה מישראל לפריז או לרומא וכולי, בנתיבי אוויר נמוכים. יש לנו High Altitude Airways, נתיבי אוויר גבוהים, שוב תלוי במטוס. ו-VOR to VOR, שיטת הניווט הישנה, משום מה עדיין קיימת, אני מניח שימיה ספורים עד ש-GPS ייכנס לתוקף באופן מלא בכל המטוסים וה-VOR יתבטל. ואני מניח שב-VOR to VOR, אז הסימולטור אמור לדעת את כל נתיבי ה-VOR שבדרך, את כל נקודות ה-VOR שבדרך ולחבר אותם. אנחנו נעשה כרגע דיירקט GPS ונראה איך בונים נתיב מורכב. לשם כך אני אלחץ פה על Find Route, מצא את הנתיב. הדיפולט יהיה ישירות מקריית שמונה לאילת, באופן ישיר, בגובה 6,500 רגל, מכיוון שאנחנו צריכים להמריא גבוה מקריית שמונה, לעבור את ההרים, ואז שאנחנו מגיעים לאילת. עכשיו, בואו אנחנו נגדיל את המפה, ונראה איך אנחנו משנים. לדוגמה, אני רוצה לטוס מקריית שמונה לראש פינה, משם אני רוצה לטוס לחיפה, משם אני דווקא לא רוצה לטוס מעל ים המלח, אלא אני רוצה לטוס לאורך קו החוף, עד לנתב"ג, משם לטוס לירושלים, מירושלים לרדת שוב, לפנות מעל ים המלח, מעל מצדה ולאילת. אז בואו אנחנו נגדיל לימה לימה קילו סיירה, מכאן אנחנו ממריאים, קריית שמונה. אני רוצה עכשיו לטוס ל... כאן יש לנו נקודת VOR, כאן יש לנו את בן יעקב, נגדיל. כאן יש לנו את בן יעקב, יש בו VOR, אוקיי, נקודה. אני אמתח את הנתיב לכאן, ואז יש לי אפשרות לבחור האם אני רוצה בן יעקב, האם אני רוצה ראש פינה. אוקיי? אני אקח את הנקודת VOR, כי אני לא מתכוון לעשות touch and go בראש פינה, ואוקיי, הנה הנתיב נמתח. עכשיו, מכאן, הנה טבריה, יש לי כאן את נקודת דשא. אוקיי? אני, ויש לי גם את מנחת פיק, פה, הנה הוא. על, אני אמתח את הנתיב לכאן. אומר לי, הנה מנחת פיק. אוקיי? אני אסמן אותו, ואוקיי.
הוא אסיף לי אותו כאן לרשימה. מכאן אני רוצה לפנות לחצות את הכינרת לחיפה. נקטין קצת. הנה חיפה פה. לימה לימה הוטל אלפא. לשם כך אני אמתח את הנתיב, נקטין עוד קצת. אני אמתח את הנתיב, נתפוס אותו באיזושהי נקודה, לא משנה. ואני אמתח אותו ישירות לחיפה. לימה לימה הוטל אלפא נוסף. עכשיו אני אמתח אותו לאורך הנקודות, כמו למשל, פה יש לי את מנחת כפר גלים, אני אמתח אותו לכאן, ומנחת הבונים, אני אמשיך הלאה, הנה נתניה ויואר, נתניה VOR, אני בוחר אותו ואני לוחץ אוקיי. מפה אני אטוס עכשיו מעל שדה תעופה הרצליה, לא משנה כרגע שהנתיב הזה לא ממש קיים, הרצליה פה לימה לימה הוטל זולו, ומפה אנחנו נטוס לשדה דוב, אני אקח את שדה דוב, הנה, פה יש לנו את נקודת לימה לימה, שאומנם היא כבר בוטלה, זה מגדל שלום. איפה נקודת לימה לימה? הנה היא כאן. אוקיי. מכאן אני אעבור מעל בן גוריון. הבנתם את העיקרון, אוקיי? VOR בן גוריון. מפה אני אמשיך מזרח עלי ירושלים. נקטין מעט. אוקיי, הנה, הגדלתי מעט. כאן יש לי את ירושלים, שזה מעט דרום מזרח לבן גוריון. אני אמתח את הנתיב לירושלים. הנה, נוסף לי כאן, הנקודה, ירושלים. מכאן אני אמתח למצדה. אני רוצה לטוס מעל ים המלח. הנה, מצדה פה. אני יכול גם למתוח את הנתיב עד לנקודה אחרת, ואז לקופף אותו איך שאני רוצה. אני אקח אותו מירושלים למצדה. הנה מצדה VOR. כמובן שחייבים להתקין את הנקודות האלו כדי שיהיה לכם. הנה נקודת צופר. VOR, אוקיי. אם אני רוצה פה לעבור, לעשות סיבוב קצת מעל עובדה, הנה עובדה פה, אוסקר ויקטור דלטה, ומכאן הנחיתה באילת. אוקיי? עכשיו, אני אלחץ כמובן על אוקיי או על סייב. אם אני אלחץ על אוקיי, אז יש לי עכשיו את האפשרות לשמירה. VFR קריית שמונה to אילת. אני עושה סייב. ואז הוא שואל, do you want flight simulator to move your aircraft to the departure airport listed? האם אתה רוצה שהסימולטור יעביר לך את המטוס לשדה ההמראה? אני לוחץ לו yes. ואנחנו נמצאים בקריית שמונה. עכשיו אני אפתח את הסימולטור בקריית שמונה, ואנחנו נראה את הנתיב ב-GPS במטוס. ו-93%, מהירות הטעינה תלויה בהרדיסק שלכם ובמחשב שלכם, יש לכם SSD, זה ילך יותר מהר. אוקיי, הנה אנחנו נמצאים עכשיו בקריית שמונה, בן יעקב זו התחנה הראשונה שלנו, אנחנו נמצאים בקריית שמונה, בואו ניכנס לקוקפיט, F9, פאנל, בטרי, ביקון על הזנב, נתניע אותו, הוא לא מתניע, כי תערובת עשירה. אלטרנטור, סטרוב. עכשיו בואו נפתח את ה-GPS.
נעבור לטרנג, זה ה-GPS 500. ברגע שאני אקטין אותו, אני אעשה לו זום אאוט, אנחנו נראה את הנתיב שלנו. רגל ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, נקטין אותו עוד יותר. הנה, עד שאנחנו מגיעים בסופו של דבר, יש לנו נתיב מאוד מאוד ארוך, עד לאילת. זה כאן ים המלח וכאן לאילת. עכשיו, אם אני רוצה לדעת את כל תוכנית הטיסה, בואו נגדיל. אוקיי, אני אלחץ פה על FPL. בגרמין 1000 זה נמצא פשוט במקום אחר, יש קבוצה של שישיית כפתורים, זה FPL, Flight Plan. הנה הוא מראה לי שהרגל הראשונה היא 14 מייל, השנייה 14, השלישית 34, 5, 7, 19 וכולי, ופה אנחנו רואים את כל ה-Flight Plan שלנו. באופן כזה, בזמן הטיסה, כל פעם החץ מנקודה לנקודה ירד למטה עד שאנחנו נסיים את הטיסה. ואני יכול ללחוץ פה על מנת לעבור מנקודה לנקודה. סך הכל הטיסה שלי היא 280 מייל. כאן אני רואה במצטבר, כאן אני רואה את המרחק מנקודה לנקודה, וכאן את הכיוון שאני צריך לטוס לפיו. בסטירמן הזה אין לי טייס אוטומטי, עוד לא חשבו על זה הדבר הזה אז, ולכן הטיסה תהיה ידנית לפי נתיבי הטיסה שאני אראה על מסך ה-GPS. סך הכל 280 מייל טיסה מקריית שמונה לאילת. אז אני הייתי איתכם, אלי כהן, מיסטר מדיה, זה אני כאן בתוך הסטירמן הזה, הייתי איתכם בפרק נוסף של שיעורי טיסה וירטואליים בפלייט סימולטור X ב-SFSX של סטים אדישן. אני אמרי עכשיו מכאן לאילת, חברים, אתם מוזמנים לפגוש אותי, להתראות לכם בטיסות הבאות ובשיעורים הבאים.